שלום לכם, גם היום אנחנו איתכם במשדר המיוחד שלנו, עתיד הדמוקרטיה, החלק השני, כאמור לקראת בחירות 2021, וננסה להבין יחד מה האתגרים שעומדים בפני מדינת ישראל בשנים הקרובות, ואיך אנחנו רוצים שהדמוקרטיה שלנו תיראה. וזה הזמן להציג את הפאנל המכובד שלנו היום. יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה וחבר כנסת לשעבר. פרופסור קרנית פלוג, שהיא סגנית נשיא במכון הישראלי לדמוקרטיה, מרצה באוניברסיטה העברית, נגידת בנק ישראל לשעבר. ופרופסור יובל שני, סגן נשיא למחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. שלום לכולכם. נפתח נדמה לי במה שמאוד מעסיק אותנו בתקופה הזו, באמת על המשבר הכלכלי, והיה מעניין לדבר על האסטרטגיה הכלכלית קרנית פלוג. אנחנו לקראת בחירות, ממשלה הבאה, אנחנו לא בדיוק יודעים איך היא תראה, אבל באופן כללי, מתי את מעריכה שנצליח לצאת מהמשבר הזה, ואז גם מה חייבים לעשות, לא משנה מי יהיה ברשות הממשלה כדי להוציא אותנו. קודם כל נוכל לצאת מהמשבר כשנשלוט בתחלואה, כשאפשר יהיה לפתוח את כל הפעילויות במשק, ובעצם עסקים יוכלו להתחיל לחזור לפעילות בכל הענפים. ובאמת, כלומר, הקורונה לא צריכה להיעלם, רק צריכה להיות בשליטה. צריכה להיות בשליטה כזאת שאפשר, וכל הפעילות תוכל לחזור, ואנשים לא יחששו, למשל, לצרוך שירותים שכרוכים בהתקהלות, מה שנקרא. אז זה התנאי ההכרחי. וצעדים אופרטיביים שצריך לעשות, שצריכה לעשות הממשלה הבאה? קודם כל, הדגש צריך לעבור מרשתות ביטחון שהיו לנו עד עכשיו, שזה דמי אבטלה ומענקים לעצמאים, לצעדים שיתמכו בהתאוששות, שזה אומר השקעות מסיביות בתשתיות, כולל תשתיות ירוקות, שזה אומר הכשרות והסבות מקצועיות שיאפשרו לאנשים לחזור לתעסוקה, גם אחרי שכל החלטניקים יחזרו, עדיין יהיו לנו לפחות 400 אלף מובטלים, צריך יהיה לעבוד קשה להחזיר אותם לתעסוקה. אלה הדגשים. אבל לכוון למעסיקים, לא לעובדים. צריך איזושהי קומבינציה. לעובדים צריך לתת קודם כל את הכלים להשתלב בתעסוקה, זה אומר הכשרה, גם הכשרה בסיסית, למשל אוריינות דיגיטלית ושפה אנגלית, עברית לאוכלוסייה הערבית, וגם הכשרה שהיא יותר ספציפית לפי הדרישות של המעסיקים, שהם אלה שבעצם יודעים הכי טוב מהם הכישורים שהם צריכים מהעובדים. אז זה החלק שצריך להיות מוכוון לעובדים, והחלק השני זה השקעה ועזרה בעצם לעסקים להשקיע, אפשר כל מיני תמריצים להשקעה, למשל פחת מואץ, שיכול לתת איזשהו בוסט להשקעה גם על ידי המגזר הפרטי, וצריך גם השקעה בתשתיות, השקעה ממשלתית. אבל השקעה בתשתיות זה משהו שהוא לטווח היותר רחוק, אנחנו מדברים פה על איזשהו עזרה ראשונה כדי להתאושש. יש מגוון, קודם כל השקעה בטווח קצר היא מייצרת עבודה, ובטווח היותר ארוך היא גם מייצרת בעצם capacity, יכולת של המשק לצמוח. אבל יש הרבה מאוד השקעות שאפשר לעשות גם בטווח קצר, לרבות למשל השקעה בדיגיטציה של גם שירותים ציבוריים, וגם לסייע לעסקים להשקיע בדיגיטציה ולעבור שזה דווקא הקורונה תמכה, כי היא ניצא אותנו לעשות נכון, את ההליכים האלה יותר אותנו, מהר. אנחנו רוצים ליהנות מאותם הישגים, אותם דברים שהם בכל זאת היו חיוביים בקורונה, זה שחלק גדול מהעסקים עברו לעבוד עם עבודה מהבית, אפשר לתמוך בזה שזה ישתמר ולהרחיב את זה גם לעסקים אחרים. אז יש הרבה מאוד סוגים של השקעות שאפשר לעשות גם בטווח יותר קצר, חלק מהם הם גם עתירי עבודה, אז הם ייתנו תעסוקה גם בטווח הקצר. עכשיו, תוכנית המענקים שבאמת התפארו בה גם ראש הממשלה וגם שר האוצר קץ, זה משהו שבעיניי ראוי באמת לברך עליו כדי לתת אוויר חמצן לאוכלוסייה? ממש לא. לא. חשבתי שזה היה שגוי לעשות את זה גם קודם, ובוודאי בסיבוב הזה. זה מענקים שניתנים בעצם ללא הבחנה. זה נכון שעכשיו נותנים אותם רק לשבעת העשירונים התחתונים, אבל זה לפי ההכנסה של 2019, שזה אומר חלק מהאנשים בכלל לא נפגעו. אין שום סיבה לתמוך באנשי הסקטור הציבורי ובפנסיונרים שהמשיכו לקבל את הפנסיה, וגם בעובדים שהמשיכו לעבוד. ואפשר היה למקד את הסיוע לעסקים כדי לעזור להם לשרוד,
לאנשים שנפגעו בצורה קשה מהקורונה, ולא לתת אותם בעצם לכולם. זה מאוד יקר, זה מאוד בזבזני, וזה גם לא צודק. זה לא צודק, כי אולי מי שבאמת אין לו את הכסף ללחם, לא בטוח שהוא זה שנהנה מזה, בגלל שזה נהנים נשאר... נהנים גם הוא וגם מי שלא וגם צריך. כולנו. טוב, ככה במאמר מוסגר, באמת ראיתי את העלייה בהכנסות ממיסים, שזה מפתיע לאור זה שאנחנו בכזה משבר ובכזאת צרה, או שפשוט אותם סקטורים שלא נפגעו הם אלה שנתנו את הפוש? קודם כל, יש סקטורים שלא נפגעו. כל החלק של ההייטק... לא רק שלא נפגע, אלא זכה לביקושים מוגברים בתקופה הזאת, וזה עסקים שהם רווחיים, הם משלמים מיסים, זה עובדים שהם ברמות הכנסה גבוהות, ולכן הם משלמים מיסים גבוהים יחסית. מי שנפגע זה בעלי הכנסות נמוכות, ומלכתחילה הם לא משלמים הרבה מיסים. המיסים אצלנו הם פרוגרסיביים, זה אומר שחלק גדול מהמיסים משולם על ידי אנשים עם הכנסה גבוהה, והם לא נפגעו. ומי שנפגע זה אותם אנשים שמלכתחילה לא משלמים מיסים, ולכן הפגיעה במיסים היא הרבה יותר מתונה. בעצם כרגע נראה שאין פגיעה במיסים, בעוד שהפגיעה בתעסוקה היא עדיין מאוד מאוד... אז לכן אין פגיעה גם ביחס לתחזיות לפני הקורונה לשנת 2020, סך כל הגבייה היא עדיין קצת... לא, הגבייה היא כרגע קצת יותר גבוהה ממה שהיה בחודש המקביל אשתקד, שזה היה לפני הקורונה, אבל זה הכנסות יותר נמוכות ממה שהיה, כמובן אם המשק היה ממשיך לצמוח. אז אין בזה הפתעה גדולה, ועכשיו אני מרגישה שאנחנו מדברות על המיקרו, כשיש פה משהו מקרו כלכלי מאוד מאוד משמעותי, וכולכם תוכלו להתייחס אליו, זה שאנחנו מתנהלים בלי תקציב מדינה מאושר, שזה משהו שלא היה נשמע על פנה, ואני אומר, כבר קרוב לשלוש שנים ככה, מעל שנתיים בטוח. מחדל קולוסלי בעיניי, אני חושבת שהעובדה שאנחנו מתנהלים עם תקציב המשכי, שבעצם סדרי העדיפויות של ההוצאה לא הותאמו לנסיבות המאוד מאוד שונות, ממה שהם היו כשהוא גובש ב-2018. אז נכון שעברו החלטות שמאפשרות להוציא יותר, אבל מבחינת הרכב ההוצאה, זה לא ההרכב שנדרש לנסיבות הנוכחיות. אין את ההשקעות המסיביות בתשתיות, אין את ההשקעות המסיביות בהכשרה המקצועית, שאלה הדברים שצריכים להיות מאוד גבוה בסדר העדיפויות. אין את כל הרפורמות שבדרך כלל מתלוות לתקציב בחוק ההסדרים, ואני חושבת שזה באמת מצב שהוא בלתי סביר בעליל. אז פרופסור יובל שני, שוב שלום לך. באמת, תקציב המדינה זה איזשהו כלי ניהולי, כלי ממשל מדרגה ראשונה, והוא קורס. כן, אנחנו נמצאים במצב של חוסר יציבות כרונית, גם בצד הבריאותי וגם בצד הכלכלי, אבל גם בצד החוקתי-ממשלי. כי בעצם עברנו ממודל שבו יש לנו חוקי יסוד, שהם קובעים מהם כללי המשחק, ולפיהם הפוליטיקה מתנהלת. עברנו למצב שבו הפוליטיקאים רואים בחוקי יסוד כסוג של פלסטלינה, שאפשר ללוש לכאן ולכאן לפי הצרכים הפוליטיים, וגם תקציב המדינה, שהוא מוסדר בחוק יסוד. אנחנו יודעים, עד תאריך מסוים צריך לעבור תקציב, כדי שמדינה תוכל לתפקד. ופה ראינו שבגלל המשברים הפוליטיים ובגלל האינטריגות הפוליטיות, גם מהדבר הזה עשו כאמור פלסטלינה, מתחו אותו, היה לנו דחייה ראשונה, ואחרי זה הייתנו את פשרת האוזר, ובסופו של דבר הגענו לסוף שנת 2020, גם עם חוקי יסוד שעברו רוויזיה קיצונית וגם בלי תקציב. יובל, אולי רק לקהל הצעיר שלנו, אתה אומר, שינו חוקי יסוד. ישראל היא דמוקרטיה בלי חוקה, וחוקי היסוד הם כאילו החוקה שאין לנו בעצם. מה המשמעות שכל כך קל לשנות את כללי המשחק? כאילו, למה אם אני אדם צעיר גר במדינה דמוקרטית, מה זה משנה? כן, חוקי יסוד בשבילנו זה כמו חוקה. זה לא חוקה מלאה, אבל זה מספיק קרוב לחוקה. זה קובע מהם כללי המשחק, איך מנהלים בחירות, מי שולט במדינה, זה כתוב בחוקי היסוד, וגם מהם זכויות הבסיסיות שלנו, גם זה כתוב בחוקי יסוד. ובכל מדינה דמוקרטית שיש לה חוקה, מאוד קשה לשנות את חוקי המשחק. זאת אומרת, כל הפוליטיקה מתאימה את עצמה לחוקי המשחק, ומאוד קשה לפגוע גם בזכויות של פרטים. אבל בשיטה שלנו, אחת הבעיות היא שבגלל שאין לנו חוקה, ואפילו איך מעבירים חוקי יסוד, זה דבר שנוי במחלוקת, אז אנחנו נמצאים במקום שבו בעצם אין הבדל אמיתי בין חוקים לבין חוקי יסוד. כי בעצם צריך רוב רגיל כדי לשנות אותם. הכנסת יכולה ביום ראשון להגיש הצעה לתקן חוק יסוד, וביום רביעי כבר יהיה חוק יסוד חדש. עכשיו צריך להבין שאצלנו בעשור האחרון,
תקנו 30 פעם את חוקי היסוד. לצורך השוואה, בארצות הברית, מאז 1789, תקנו 27 פעמים. זאת אומרת, הקצב שבו אנחנו מתקנים חוקי יסוד, הוא חסר תקדים. אין דבר כזה בעולם הדמוקרטי. אז קודם כל, היית ממליץ לשנות את הרוב, רוב מוחלט. ודאי, צריך רוב משמעותי וצריך הליך מורכב. צריך להבין שחלק מהבעיה זה לא רק הבעיה של חוסר היציבות, גם כשמעבירים חוקי יסוד, כמו חוק ממשלת החלופין, כן? שעבר בשבוע, גם צריך לחשוב, הדברים האלה זה שינוי שיטת משטר. עברנו ממשטר שיש ראש ממשלה, למשל, שהוא אחראי על השרים, למצב שבו היום ראש הממשלה אין לו בכלל סמכות לפטר חצי מהשרים בממשלה שלו, ואז יש לנו רק מצב... רק נסביר שיש ראש ממשלה חלופי, שגם נכון, הוא אחראי על מחצית מהשרים. אז יש לנו עכשיו שני ראשי ממשלה. זה, הייתה שיטת ממשל כזאת ברומא, לפני הספירה, אבל באלפי שנה האחרונות לא הייתה שיטה, ואנחנו ככה on the fly, כמו שאומרים, מהרגע להרגע, שינינו את שיטת המשפט שלנו, ושינינו את חוקי התקציב שלנו, אז גם את היציבות, את כל המבנה הכלכלי אנחנו מוטטנו. עכשיו צריך להגיד, זה גם בהקשר אחרים שבהם חוקי יסוד כן עוברים הם עוברים בתהליך ממושך כמו חוק הלאום, לפעמים הם עוברים על הקסקס, זאת אומרת הם עוברים ברוב מאוד מאוד קטן, ואז נוצר מצב שבו חצי מהמדינה הם בעד חוק היסוד, חצי נגד חוק היסוד, וזה בעצם גם כן נגד הרעיון שיש לנו איזשהו מכנה משותף שכולנו מסכימים עליו, שהוא בעצם הבסיס לשותפות. אז אם אתה רושם תרופה, עזרה ראשונה, קודם כל להגדיל את הרוב של חוקי יסוד, חוק יסוד חקיקה שקובע שחוק יסוד צריך לעבור בפרוצדורה מיוחדת, ברוב מיוחד. לתפיסתנו במכון, 4 קריאות, רוב של 2/3. אנחנו יכולים להתווכח אם תהיה הצעה הוגנת לרוב של 70, אנחנו אפשר לדבר על זה, אבל זה המודל שאנחנו חושבים שהוא נכון. צריך להיות קונצנזוס רחב, וצריך להיות הליך שהוא הליך מוסדר, לא בשלוף. כדי לחבר את זה מרב, אבל השיחות שהיו לנו קודם עם ראשי המפלגות, שדיברו על הצורך באחדות, הם לא הורידו את זה לקרקע, ואמרו איזה שינויים באופן שבו באופן שבו מתנהל המערכת הפוליטית צריך לעשות כדי לאפשר את אותה אחדות. והצעה הזאת שאומרת כללי המשחק, מה שמגדיר את איך עובדת הפוליטיקה, את זה צריך לשנות רק ברוב מאוד מאוד גדול שדורש הסכמה רחבה, זה פרוצדורה שתיתן תוכן לשאיפה הכללית, שכולם יכולים להסכים עליה. אחדות זה אחלה, אבל מה בפועל אתה מתכוון לעשות? עכשיו, צריך להגיד שיש לזה גם משמעות פוליטית מאוד ברורה למצב שאנחנו נמצאים בו. זה לא רק חוסר יציבות לגבי העבר, זה גם חוסר יציבות כלפי העתיד. למעשה, הסיבה שאנחנו במובן מסוים ב4 מערכות בחירות, היא בגלל שבשביל לשנות את כללי המשחק צריך רוב של 61. ולכן עד של הצד שרוצה לשנות את כללי המשחק, במקרה שלנו, לייצר חסינות לראש ממשלה מפני העמדה לדין, עד של הצד הזה לא יהיה 61, ועד שהצד האחר לא יוכל להרכיב ממשלה חלופית, אנחנו נתגלגל ממערכת בחירות למערכת בחירות למערכת בחירות. חמישית ושישית, אתה אומר גם שביעית ושמינית, אין שום מניעה שזה יקרה. אין שום מניעה בשיטה הזאת. וצריך גם להגיד שלמשל חלק מהמועמדים, שמענו חלק מהמועמדים מדברים על חוק קדנציות. שיהיו שתי קדנציות. צריך להבין שחוק כזה אין לו שום משמעות בשיטה שבה 61 יכולים לשנות את לשנות החוק. את זה תוך אז כדי מגיע תנוע. לקדנציה השלישית, אז בקדנציה השלישית קודם ישנו את חוק יסוד הממשלה, יבטלו את חוק הקדנציות, כמו שביטלו את ההגבלה על מספר שרים ביום הראשון שהקימו עוד את ממשלת ברק, ואחרי זה את ממשלת נתניהו. אז כל היכולת בעצם לייצר מסגרות ולייצר כללים מחייבים, איבדנו אותה. רוב של 61 בשיטה שלנו הוא מלך. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. בעצם שום מצב פה הוא לא רלוונטי. אין אף מדינה בעולם הדמוקרטי שזה המצב שלו, שזה המצב שלה. צריך להבין שאנחנו לא כך חושבים על זה, אבל זה פה קבור חלק גדול מבעיות הממשל של מדינת ישראל. כלומר, אם אני מנסה רגע לחשוב שהפטנט הזה של רוטציה, או של משטר חליפים, זה דברים שהם כן יכולים לעבוד, אבל לא ככה. כלומר, אז יש שם פתרונות כדי שכן נוכל להקים פה ממשלה, אבל צריך לעשות את זה אחרת. כן, למשל, כשעברו לבחירות ישירות, המכון התנגד לבחירות ישירות, אבל בסדר, יש, אפשר לחשוב על זה. אז קבעו את החוק, אבל אמרו, זה יחול רק מהבחירות הבאות. זאת אומרת, נתנו זמן,
יצרו גם פרק זמן בשביל לתפעל את זה, לא שינו את הכללים של המשחק תוך כדי המשחק, מותר לשנות כללים של משחק, כן? אם הפוליטיקה לא מייצרת, למשל עם חוק הבחירה הישירה, ראו שזה קטסטרופה, כמו שאנחנו אמרנו, וחזרו לזה. אז זה בסדר, אפשר באמת לתקן, אבל צריך שהתיקונים יהיו לאחר שיקול דעת, ולא תוך כדי תנועה, אלא במרווחי זמן. לעשות חשיבה, כן. כמו שאני בטאקי, שנה כיוון, אבל יש איזה היגיון למשחק, והקלף הזה הוא... כן, את לא יכולה תוך כדי המשחק להגיד שהפלוס 2 בעצם תשווה פלוס 4. נכון, בדיוק. זה המשמעות של מה שאנחנו כרגע נמצאים בו. אני מקווה שאני זוכר נכון את הכללים. נדמה לי שכן, אבל אתה יודע, יוחנן פלסנר, זה ככה קצת תחזית פסימית, כי עד שלא יקרה פה שום דבר, כל מועמד שגם יגיד לי, אני נגיד אכפה שתי קדנציות, אם זו דעתי, או אני אעשה כך וכך, הכל נתון לשינוי, אז איפה אתה נמצא מהמלכוד הזה? אני חייב להגיד לך שאני הייתי 6 שנים בכנסת, ואני רק תוך כדי ולקראת הסוף, בהרבה מובנים רק בדיעבד, הבנתי עד כמה שברירית המערכת הפוליטית שלנו. אנחנו בעצם דמוקרטיה, בסך הכל דמוקרטיה יחסית צעירה, חלק מקבוצה לא גדולה, רוב המדינות הן לא מדינות בעולם, הן לא מדינות דמוקרטיות. זה דבר אחרון שאפשר לקחת כמובן מאליו, וכדי לבצר את השיטה הזאת, צריך בעצם לשריין כללי משחק ברוב מאוד גדול, כי אחרת הנטייה לרכז כוח במקום אחד, וכשרוב פוליטי בעצם, באופן די קיצוני גם במדינת ישראל, לרוב הפוליטי, בעצם אין שום מוסדות שמרסנים את הכוח שלו. יש היום את בית המשפט, במדינות אחרות, כולנו מכירים את המקרה האמריקאי, יש בית נבחרים, סנאט, שבעצם מרסן את הנשיא, יש סטייטים, ממשלות מקומיות שמרסנות את הנשיא. במדינת ישראל יש בעצם רק בית משפט אחד, וגם בית המשפט הזה אפשר להתגבר עליו ברוב פשוט של 61 מנדטים, שבו אתה מחוקק חוקי יסוד. לכן, אם יש מסר אחד שאני, מה שנקרא, למדתי אותו על בשרי, זה העניין הזה שאנחנו צריכים להתכנס ביחד, ואפשר להגיע להסכמות על כללי משחק, שכולנו נשחק על פיהם, נעביר אותם ברוב של 80. אבל מי זה נעביר? למי אתה פונה? נעביר, צריך פה הסכמות רחבות, מימין, ממרכז ומשמאל. צריך להגיד, עכשיו אנחנו עושים, אנחנו מסתכלים על השסע בחברה הישראלית, על חוסר האמון, על הנקודה הנמוכה שאליה הגענו. אם אנחנו רוצים להסתכל קדימה ולתקן, הדרך לתקן היא לעשות תיקון סיסטמי, ולא רק להגיד, טוב, נשב ביחד ונעביר את הזמן, ונקווה שבזה אנחנו נביא אחדות. זה לא... אבל מרב, זה מאוד פשוט. זאת אומרת, קודם כל את מה שקיים, את המשחק הקיים, נאגן. קודם כל נקבע שהמשחק הקיים, ממשיכים איתו ולא משנים אותו כל שנייה. אחרי זה אפשר באמת לדבר על, להרחיב את ההסכמות, להוסיף זכויות, להוריד זכויות, לשנות פרוצדור, אבל כרגע... להגן ואומר, כרגע... כן, ברוב יותר גדול, את כל, זאת אומרת, לשריין את כל חוקי היסוד הקיימים, במספר יותר גדול. כבר עכשיו מדברים על פיצולי מפלגות, שיכול להיות שאם אף אחד לא יגיע ל-61, יעשו פיצולים ושברירי פיצולים, אבל לכאורה מותר רק להתפצל רק שליש סיעה. אז יעשו את זה, וברוב של 61 ישנה את זה. בדיוק, גם זה... לכן המערכת הפוליטית הופכת כמו המבה שמתפצל. סטלינה, אין פה שום, נכון. שום יציבות, וגם מי שאני מצביעה למצע שלו, כי הוא מייצג משהו, יכול להיות שתוך כדי השלטון שלו הוא יחליף את... צריך להגיד שעכשיו פתרון מסוים, הוא לא פתרון טוב, אבל פתרון מסוים, אנחנו רואים שיש עתירות שלוקחות לבית משפט את חלק מהתיקונים האלה. אז היה לנו בשבוע שעבר שתי עתירות בבית משפט, אחד נגד השינויים בחוק התקציב, של חוק היסוד, שניים נגד השינויים שביל ממשלת החילופין, שבעצם כן. מה שאומרים העותרים, אתם בעצם קוראים לזה חוק יסוד, שמתם, לקחתם על בעצם חוק רגיל, שמתם עליו את הכותרת של חוק יסוד, כי בעצם זה לא הדברים שחוקות מתעסקות בהם, חוקות לא מתעסקות בשאלה באיזה תאריך מגישים את תקציב המדינה, ואם אפשר לדחות את זה באופן זמני, זה לא משהו שבכלל שייך לעולם של משפט חוקתי, זה שייך לטכניקה של הפוליטיקה, אז יש טענה שברגע שאתה עושה חוק ושם עליו את הכותרת חוק יסוד, אבל הוא לא באמת חוק יסוד מבחינת המהות שלו, אתה רימית, כן? אתה בעצם תחמנת, כן? כן. וכרגע זה בפני בית המשפט. בית המשפט, היה לנו פעם אחת שהוא התערב בתיק כזה סביב תקציב דו-שנתי, שהוא בעצם אמר, אתם פה עשיתם איזשהו בלוף, כן? השתמשתם בכלי הזה של תיקון בהוראת שעה לחוק יסוד, באופן שהוא ניצול לרעה של המכשיר הזה. יכול להיות שמשם תצמח ישוע, אני אומר שזה לא אופטימלי, מכיוון שזה לא טוב שהפתרונות האלה הם פתרונות שבית המשפט מתפקד כמבוגר אחראי בברכאות של הפוליטיקה, וכמובן סופג על זה הרבה מאוד ביקורת, על זה שהוא אקטיביסט, אבל אנחנו מגיעים למצבי קיצון האלה, כי המערכת הפוליטית, אנחנו רואים באיזה סחרחורת היא נמצאת.
כן. אז טוב, יוחנן, בוא ננסה לסיים באיזושהי נימה אופטימית, כי זה באמת, המצב הזה הוא פשוט לא יכול לעבוד, וגם ראינו, זה לא עבד, אנחנו מערכת בחירות רביעית, ולא מן הנמנע שיהיו עוד אולי, איך אנחנו, או מה צריך כדי שמדד הדמוקרטיה של המכון שלכם, לשנה הבאה, ל-2021, כן יראה שיפור בסולידריות, באמון של הציבור, במערכות, בכל הדברים שכיתרנו עליהם פה במשדרים. אני אחלק את זה לשתיים. בהנחה שתהיה באמת ממשלה שמשקפת זרמים, שמביאה לידי ביטוי זרמים שונים בציבור, ומנסה ליצור איזה מכנה משותף, אז מעבר לנושאים הכלכליים, אני מדבר בנושאים, קוראים לזה הדמוקרטיים ושאלות של האמון, אבל יש קשר בין אמון ותפקוד. אז קודם כל היא צריכה לתפקד ולספק פרנסה, ושהציבור יראה שאכפת לה ושהיא דואגת ושהיא אפקטיבית. אבל מעבר לזה, בשאלות המבניות הדמוקרטיות, הייתי מחלק את זה לשתיים. אחת, מה שדיברנו עד עכשיו, ייצוב של כללי המשחק, יחסים בין הרשויות, איך מחוקקים חוקי יסוד, שהפער בין חוק לחוק יסוד לא יהיה רק את המילה, להוסיף את המילה יסוד, שזה בעצם המציאות היום. והדבר השני, בעצם שינוי שיטת הבחירות, באופן שייצב מחדש את המערכת הפוליטית, ייצב את המפלגות, ייצור תמריץ מאוד חזק לבניית שתי מפלגות גדולות, שבהם תהיה איזושהי מידה של יציבות, שתאפשר לאנשים פוליטיים, גם אופק, תבנה מנהיגות, תבנה ניסיון, ותאפשר כושר הכרעה מחודש למערכת הפוליטית. מה הפרטים של זה? בפעם אחרת. בפעם אחרת, טוב. אז אני מקווה שתעבור פחות משנה עד שנשב פה ונגיד, לא נשב עם מסכות, ונגיד שהתמונה הרבה יותר טובה. אני ממש רוצה להודות לכם שהצטרפתם. עד כאן עתיד הדמוקרטיה, תוכנית מיוחדת לקראת בחירות 2021. תודה לכל מי שלקח חלק והיה איתנו במשדר המיוחד הזה. תודה לך, יוחנן פלסנר, פרופסור קרנית פלוג ופרופסור יובל שני. והשיטה הדמוקרטית, נזכיר, בנויה על ההצבעה של כולנו. אז מי ששומע אותנו עכשיו, גם הצעירים שזו פעם ראשונה, זו הקריאה שלנו מכאן. צאו להצביע, להתראות.